טוב. אנחנו מתחילים היום סדרה חדשה שעוסקת בתנ"ך ובתורה שבעל פה. הסיבה שאנחנו עוסקים בסוגיה הזאת היא כפולה. ראשית, כדי להרגיש את המתיקות העצומה שיש בלימוד התנ"ך. ב', כדי להוציא מליבם של המלעיזים מבני עמנו ושאינם מבני עמנו, המכחישים את התורה שבעל פה. אנחנו שומעים לא פעם מיהודים נוצרים ומנוצרים נוצרים כל מיני אמירות משוללות כל יסוד ותוכן בגנות התורה שבעל פה. אני מקבל לא פעם, לא פעמיים, פניות מאנשים, מבחורים, שאומרים שיש להם שאלות על התורה שבעל פה, בעקבות מידע שגוי ומוטעה ומטעה, שמפיצים ברשת אנשים שונים, כדי להתנגח בתורה שבעל פה ולאפשר סדק דרכו ייכנס ישו הנוצרי לעם ישראל. כבר למדנו גם בשיעורים הקודמים שעסקנו בנושאים הללו, שברגע שהתורה שבעל פה מוכחת כאמיתית ונכונה, הרי הפרשנות הנוצרית לתנ"ך אין לה אפילו בסיס. כלומר, לא רק לגיטימציה אין לה שום מקום להניח עליו את רגלה, מפני שאם המסורת היהודית נכונה, אז ישו אינו משיח. כי אם חז"ל טוענים שעל פי המסורת שלנו, ישו היה מסית ומדיח ולא משיח, כדי להכשיר את הטמא, צריך לפגוע ברגליים של התורה, כלומר בתורה שבעל פה. ולכן הם עושים כל מיני תעלולים ופעלולים כדי לנסות ולהראות חצאי דברים שמהם לכאורה ייראה הגיוני שהתורה שבעל פה איננה מן השמיים, והיא סוג של קנוניה רבנית שרצתה להשליט את הממסד הרבני על העם היהודי בגלות. הם עוסקים בפירושים שונים, אפשר להראות גם מכוונים, שונים ממקום למקום, כדי להוציא מהתנ"ך את יסודות האמונה הנפסדת שלהם. והם עושים את זה בכל מיני צורות. לדוגמה, פנה אליי בחור, כתב לי מייל, איך אתה אומר שאסור לאכול בשר עם חלב? כתוב בנביא במפורש שעם ישראל הגיש לדוד המלך ולאנשיו חמאה ודבש וצאן. אז הנה כתוב במפורש שהם אכלו בשר עם חלב. וכך הם מסבירים כל מיני דברים כדי לבסס את הטיעון המסתתר מאחורי כל המטרה שלהם, להכחיש את התורה שבעל פה ולאפשר להכניס את הצלם להיכל, את ישו הנוצרי לעם ישראל. מה שאנחנו נעשה, נגזול החנית מידם. קוראים לזה בשפת התלמוד שהם כל כך לא אוהבים, ולטעמיך. כלומר, לשיטתך. אתה אומר שצריך להבין את הפסוקים כפשוטם. בוא ננסה. ואז נגלה דבר מעניין. שמה שחז"ל הסבירו בפסוקים הלא מובנים שבתנ"ך, הם האפשרות היחידה להבין את הפסוקים, ואחרי שאנחנו נלמד את כל התהליך, אנחנו נגלה שאי אפשר שהכוונה של הפסוקים הייתה אחרת. וזו דרך קצת ארוכה, מאוד מרתקת, עם הרבה עונג, רק למי שיש סבלנות. כי בסופו של דבר נגלה שהתורה שבעל פה והתורה שבכתב כל כך מתאימות זו לזו, שאי אפשר להבין אותה בצורה שונה.
לשם כך, אנחנו נלמד משני מקורות שונים בנביא, נשאל את השאלות, בעזרת השם לאט לאט, בסיבוב, אנחנו נגיע אל התשובות. רק כמו תמיד, צריך להזהיר גם פה, הרבי שלי לימד אותי שתנ"ך לא מלמדים כל אחד כמו שאתם יודעים, אבל צריך לחזור על זאת שוב. תנ"ך מלמדים או אנשים מאוד מאוד חכמים, או אנשים מאוד מאוד טיפשים. אנשים מאוד מאוד חכמים אין בעיה ללמד תנ"ך, כי גם אם יהיו להם שאלות הם ימצאו תשובות, ואם לא ימצאו הם ימשיכו ללמוד, כי הם מבינים, החכמים, שלא על כל שאלה יש תשובה, אבל אפשר להמשיך. לטיפשים אין בעיה ללמד תנ"ך כי אין להם שאלות. אז למי אסור? לאנשים טיפשים שחושבים שהם חכמים. כי הם חושבים שהם חכמים, אז יש להם שאלות, אבל באמת הם טיפשים והם לא יבינו את התשובות. אז מישהו לא חכם ולא טיפש, והוא לומד תנ"ך, הוא יכול להסתבך. אנחנו, ברוך השם, פונים לשתי הקבוצות, לא לשלישית. בואו נתחיל. אנחנו קוראים בספר מלכים א', בפרק י"ז. בסדר? הפרק הזה הוא למעשה נמצא באמצע של סיפור, אבל אנחנו נתייחס רק אליו ונאמר שהקדוש ברוך הוא אומר לאליהו הנביא ללכת מן השומרון לארץ אחרת. אחרי שחיאל בית האלי יושב שבעה על בנו האחרון, באשר הוא הציב את דלתות יריחו כנגד קללת יהושע, שאמר בבכורו ייסדנה ובצעיר בניו יציב דלתיה, אחרי שישב שבעה ושלח הקדוש ברוך הוא את אליהו לשבת עם חיאל בית האלי ועם אחאב, ואחרי שהוא הבטיח להם שלא ירד גשם, ויהי דבר השם אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה, ונסתרת בנחל קרית, ותשב שמה, והעורבים יכלכלו אותך וכו'. ואחר כך, כאן מתחיל הסיפור שלנו. ויהי דבר השם אליו לאמור. למי? אליהו. קום לך צרפתה, אשר לצידון, וישבת שם. עזוב את שומרון, אתה בסכנה, לך לצידון. וממה תחיה? הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכלך. היא תפרנס אותך. ויקום וילך צרפתה, ויבוא אל פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים. ויקרא אליה ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה. אולי תוכלי לתת לי קצת לשתות. ותלך לקחת, ויקרא אליה, ויאמר, לקחי נא לי פת לחם בידך. כבר לא מובן. אני זוכר, היה לנו סמינר של ערכים במנצ'סטר. הגענו אחרי טיסה והתעכבנו. קיצור, הגענו אל המארח שאמור לקחת אותנו לסמינר. היינו שם שניים, אני ועוד מרצה הרבה יותר ותיק ממני, מנוסה. ואנחנו יושבים שם, ובעל הבית נכנס, יוצא, ואז הוא אומר לבעל הבית, סליחה, אפשר אולי אפשר 2 כפיות סוכר? אז הוא אומר, בטח, בשמחה, 2 כפיות סוכר. אולי אתה רוצה תה? הוא אומר, מצוין. אמרתי לו, למה אתה הולך לקום? תגיד לו, אפשר לקבל כוס תה. למה ללכת לקום? הוא אומר, תגיד תודה, הייתי פעם באיזה מקום אחרי טיסה ארוכה הרבה יותר, ביקשתי מלח. אז הוא הביא לי לאכול. זה מה שאליהו הנביא עושה כאן. הוא אומר לה, אפשר קצת מים? איך שהיא הולכת, הוא אומר, תראי, אם את כבר מהמים, יש משהו לאכול? לא מובן. ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה, ותלך לקחת,
ויקרא אליה ויאמר, לקחי נא לי פת לחם בידך, תביאי גם חתיכת לחם. ותאמר, חי השם אלוהיך, נשבעת בשם השם, אם יש לי מעוג, כי אם מלוא כף קמח בקד ומעט שמן בצפחת. אתה רוצה חתיכת לחם? אני בקושי יש לי כף קמח בתוך הכד, זה מה שנשאר. וקצת שמן בצפיחית, בצפחת. והנני מקוששת 2 עצים, ובאתי ועשיתיהו לי ולבני, ואכלנו ומתנו. הוא מבקש ממנה, עכשיו, אנחנו בלי תורה שבעל פה, הרבה יותר קל, נכון? יש מקום לביטוי אישי, כן? בגובה העיניים. בואו נקרא את הפסוק, עוד פעם. ספרו לי מה אני קורא, אני רוצה לבדוק אם אנחנו מסונכרנים. הוא מגיע לצידון, פוגש בפתח העיר אישה אלמנה, כמו שהאלוה אמר לו. מה הוא מבקש ממנה? מים. כשהיא הולכת להביא לו מים, מה פתאום הוא נזכר שהוא גם רוצה? מה היא עונה לו? היא אומרת לו, תקשיב, אין לי מה לתת לך. מה שנשאר לי זה כף קמח בקד וקצת שמן בצפחת. זה מה שנשאר. ואני אומרת לך מה אני הולכת לעשות. והנני מקוששת 2 עצים, ובאתי ועשיתיהו לי ולבני. כלומר, אני הולכת לקושש עצים, להבעיר אותם, כדי לאפות את כף הקמח ואת השמן שבצפחת, לי ולבני. ואכלנוהו ומתנו. אני לא מבין, אם אכלנו ומתנו, או אם לא אכלנו ומתנו. מה זה ואכלנוהו ומתנו? ונאכל ונמות? שזה האחרון, אז מפה אנחנו כבר... בסדר, אז אני חייבת לאכול. אבל... הפסוקים זה שאתה תאכל את זה והיא תמות. אולי זה מוראה, לא משנה מה. אני לא יודע מה. נכון. אחד הפסוקים זה לאכול ולמות. טוב, אליהו שומע, אני שומע את הספקות שלכם, אבל אתם מבינים, בואו נסכים על דבר אחד. אם היו מבקשים מאיתנו להיות הסופרים של ספר שמואל, של מלכים, היינו כותבים את זה אחרת. ואכלנו כדי שלא נמות. ככה היינו כותבים, לא? אני חושב. טוב, אליהו שומע אותה, ואומר, מה, באמת המצב כל כך קשה? תקשיבי. ויאמר אליה אליהו, אל תראי, אל פחד. בואי עשי כדברך. מה זה כדברך? שהם יאכלו. שהם יאכלו וימותו. עשי כדברך, אך עשי לי משם עוגה קטנה בראשונה. והוצאת לי קודם, ולך ולבנך תעשי באחרונה. זה דו-שיח של חרשים. עוד פעם. הוא אומר לה, סליחה גברת, אפשר קצת מים? היא אומרת לו, יש. איך שהיא הולכת, הוא אומר, תגידי, אפשר קצת לחם? היא אומרת לו, תקשיב, נשאר לי בקד כף קמח, ובצפחת מעט שמן. אני מקוששת 2 עצים, ואני עושה את זה לי ולבני לאכול, ואכלנו ומתנו. אין. אז הוא אומר לה, אל תדאגי. אל תדאגי. תעשי כמו שאמרת. מה זה כמו שאמרת? לך ולבנך. אבל אל תעשי כמו שאמרת. קודם תעשי לי עוגה. בראשונה, מהכף קמח, כן? והוצאת לי, לפני שאת מוציאה לך ולבנך, ולך ולבנך תעשי באחרונה. אל תדאגי, תעשי ככה. עכשיו, למה? הוא אומר לה, כי כה אמר השם אלוהי ישראל, כד הקמח לא תכלה וצפחת השמן לא תחסר, עד יום תת השם גשם על פני האדמה. בסדר? עכשיו, ניסים או לא ניסים זה עוד עניין. אני מבין עברית. זה לא עברית. זה סותר. הוא היה צריך לומר לה, תקשיבי, את מפחדת? אז תעשי ככה. תעשי את העוגה ותביא לי,
ולך ולילד שלך תעשי בסוף. ואל תדאגי, כי השם הבטיח שזה לא ייגמר. אבל מה זה עשי כדברך? כדברך מה הכוונה? שהיא ובנה יוכלו, ולא אליהו. אבל קודם תעשי לי משם עוגה. לא מובן. לא מובן. ותלך ותעשה כדבריה או כדבר אליהו? היא צריכה לעשות כמו כדבריה, כי הוא אמר לה עשי כדברך, נכון? ותלך ותעשה כדבר אליהו. הוא אמר לה עשי כדברך, והיא עושה כדברו. לא ברור. אז אם אומרים, שמע, סיפורים, בסדר, כשאתה קורא עמי ותמי, זה לא משנה איך זה כתוב. אבל פה אתה קורא נביא. הנביא ידע להתנסח. ואם הוא בחר להתנסח בצורה כל כך מורכבת, צריך להבין מה הוא רוצה. ברור? כמה שאלות. המקור השני שלנו מופיע בספר שמואל. אנחנו מדברים על דוד המלך, שאחרי שהוא נחבא אצל אבן האזל 3 ימים. ויהונתן מגיע אחרי 3 ימים שהוא מנסה לשכנע את אביו שאול לא לפגוע בדוד. ויאמר לו יהונתן, מחר חודש ונפקדת כי ייפקד מושבך. נכון? זו ההפטרה שאנחנו קוראים שבת ערב ראש חודש. ואז הם מסכמים שאם קלטה רע, אז אני אשלח את החיצים ככה. ואם יהיה ככה, אז אני אשלח את החיצים ככה. אתם מכירים את הסיפור הזה, נכון? אחרי 3 ימים שדוד לא אוכל, מגיע יהונתן ואומר לו, אין מה לעשות. ויאמר לו יהונתן, מחר חודש ונפקדת כי ייפקד מושבך, ושילשת תרד מאוד, ובאת אל המקום אשר נסתרת שם, וישבת אצל אבן האזל. ואני 3 החיצים צידה אורה לשלח לי למטרה, והנה אשלח אל הנער, את הנער, לך מצא את החיצים. אם אני אמור אומר לנער, הנה החיצים ממך והנה, כחנו ובואה, כי שלום לך ואין דבר חי השם. ואם כה אומר לאלה, הנה החיצים ממך והלאה, לא ממך והנה, לך כי שילחך השם. אין מה לעשות. אוקיי? ומה שקורה זה שהוא אומר לו שהוא צריך לברוח. ויקום וילך ויהונתן בא העיר, פרק כ"א, ספר שמואל א'. ויבוא דוד נובה אל אחימלך הכהן. אחימלך הוא הכהן הגדול בנוב עיר הכהנים. דוד, רעב מאוד, מגיע לנוב עיר הכהנים לאחימלך. ויחרד אחימלך לקראת דוד. למה הוא נחרד? למה הוא נבהל? ויאמר לו, מדוע אתה לבדך? כשמגיע מפקד הסיירת עם מדים מאובקים מן הדרך לבד, זה לא נשמע טוב. זה אומר שקרה אסון. איפה כולם? מדוע אתה לבדך ואין איש איתך? עכשיו, דוד לא יכול להגיד לו, אני בורח משאול כי הוא רוצה להרוג אותי. כי אם הוא יגיד לו את זה, יהיה אסור לו לעזור לו, כי הוא מורד במלכות, נכון? ויאמר דוד לאחימלך הכהן, המלך ציווני דבר. ויאמר אליי, איש אל ידע מאומה את הדבר אשר אנוכי שולחך ואשר ציוויתיך. יש משימה סודית שאסור לאף אחד לדעת ממנה. ואת הנערים יודעתי אל מקום פלוני אלמוני. אמרת להם ללכת לנון צדיק מסוים, אני אגיע מכיוון אחר. ועתה, אומר לו דוד, מה יש תחת ידך? אני רעב, אני חייב לאכול. מה יש תחת ידך? 5 לחם תנה בידי, או הנמצא.
תן לי 5 לחמים, או את מה שיש. ויען הכהן את דוד, ויאמר, אין לחם חול תחת ידי, כי אם לחם קודש, אם נשמרו הנערים, אך מאישה. מה כתוב כאן? תעזרו לי. הוא בא, אומר לו, אני רעב, תן לי 5 לחמים, או מה שיש. למה הוא רוצה 5 לחמים? לעוד אנשים. לעוד אנשים, אבל הוא לבד. לנערים. כי אז הוא אמר... אין נערים, הוא לבד. המשך הדרך. או מה שיש, או הנמצא. ואז מה עונה לו הכהן הגדול? אין לחם חול אל תחת ידי, כי אם לחם קודש יש. אין לי לחם רגיל, יש לי רק לחם קדוש, ואתה לא כהן. אם נשמרו הנערים, אך מאישה. אם הנערים טהורים ולא ניגשו אל אישה, אני יכול לתת לך את זה. סליחה. האם מותר להדיוט לאכול לחם קודש, גם אם הוא טהור? לא. למה קשור הנערים אליו? זו עוד שאלה. איך הגיעו הנערים? שאלה שלישית. אם דוד המלך מבקש ממנו לחם אחרי 3 ימים, הוא היה בסכנת חיים. חז"ל אומרים שאחזו בולמוס, הוא היה בסכנה. אם הוא בסכנה, זה משנה איזה לחם יש לך? פיקוח נפש. אם חזיר טמא, מותר לאכול בפיקוח נפש. להבדיל בין הטמא לטהור, לחם קודש לא יאכל. וגם אם לא תיתן. מה זה אם נשמרו הנערים אך מאישה? ואם הם נשמרו מאישה, אז מותר להם? איך מסבירים את זה? איך הנוצרים מסבירים את זה? נמשיך. ויען דוד את הכהן ויאמר לו, כי אם אישה עצורה לנו כתמול שלשום בצאתי. עוד פעם. כי אם אישה עצורה לנו כתמול שלשום בצאתי, ויהיו כלי הנערים קודש, והוא דרך חול, ואף כי היום מקדש בכלי. זה צופן. אני קורא שוב. ויען דוד את הכהן ויאמר לו, את זה עוד אפשר להבין איכשהו, כי אם אישה עצורה לנו, אתה רוצה לדעת אם נשמרו מאישה, כבר תמול שלשום אישה עצורה לנו. כלומר, לא ניגשו אל אישה. ויהיו כלי הנערים קודש. איזה כלי נערים ואיזה קודש? על מה הוא מדבר? והוא דרך חול. מי? מי דרך חול? הכלים? קודש. ואף כי היום יקדש בכלי. אז קדושים הכלים ולא קדושים הכלים. ומה מתקדש בכלי? הכהן שומע אותו, אומר בסדר, שכנעת אותי. וייתן לו הכהן קודש. כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים המוסרי מלפני השם לשום לחם חום ביום ילקחו. אני רוצה שמישהו יסביר לי את הפסוקים האלה בלי תורה שבעל פה. זה נביא. מחצי פסוק הנוצרים המציאו שישו משיח. הנה ישכיל עבדי, תורה שלמה בנו על חצי פסוק. תסבירו את זה. אתם טוענים שהתורה שבעל פה אינה מן השמיים. תסבירו. נראה. אין להם הסבר. לא יכול שיהיה להם הסבר. מכמה סיבות. א', כי אין להם תורה שבעל פה. דבר שני, הנוצרים מכירים את התורה שתורגמה לשפה זרה על ידי מתרגמים נוצרים. וגם היהודים הנוצרים שמדברים עברית,
הם לא מכירים את לשון הקודש כמו שמכירים ילדים בתלמוד תורה. לשון הקודש עבורם היא לשון שזקוקה לתרגום לעברית יומיומית. ומי שלא מכיר את השפה לעומקה, משורשיה, בגרסא דינקותא, מי שנולד בישראל, גם אם הוא יחיה 20 שנה בארצות הברית וידבר אנגלית שוטף, האנגלית שלו היא לא שפת אם. הוא מתרגם. $85 זה 260 שקל. יש לו מחשב בראש. עכשיו, לא רק במספרים, גם משפטים הוא מתרגם. ולכן אחת התקלות שאנשים נתקלים כשהם עוברים לשפה זרה, זה שהם בונים משפט כהעתק הדבק מהשפה שהם מכירים, וזה לא נכון דקדוקית. אותו דבר קורה למי שלא למד את התורה כמו שצריך מילדותו, ובעיקר אם אין לו תורה שבעל פה. איך הוא יכול להבין מילים? כלאיים. מה זה כלאיים? כליות. אלה הם שני המקורות שביניהם ננסה לחבר בעזרת רבי יהודה רוזניס, הגאון זכר צדיק לברכה, ואנחנו נגלה דברים מרתקים על הצורה שבה הנביא מסתיר את התורה שבעל פה בתוך המילים שלו, וזו לא מסקנה שלנו. כל מי שילמד את כל מה שקשור לסוגיות האלה בתורה שבעל פה, יראה כיצד כולם מקודדים בתוך מספר מילים שמופיעות בפסוקים האלה. ואף כי היום יקדש בכלי, והוא דרך חול, אם נשמרו הנערים אח מאישה כשהוא בכלל בפיקוח נפש. ואיך זה קשור לאישה הצורפית, ולאליהו הנביא, ולעוגה שהוא מבקש ממנה לעשות כדבריה, אבל בעצם לתת לו כדבריו. כל הדברים האלה דורשים הסבר. ואת זה בעזרת השם אנחנו נלמד בפעם הבאה. עד כאן להיום.